העולם בדקה. דמיינו נער בן 14 שעובד בשדה תפוחי אדמה ופתאום חושב על רעיון שישנה את העולם. זה קרה באמת. שמו היה פילו פאנסוורת', נער שגדל בחווה במדינת יוטה, יונייטד סטייטס. בשנת 1922, כשהיה בן 14, הוא הסתכל על השורות הישרות בשדה החרוש ודמיין מערכת שתסרוק תמונה קו אחרי קו. הרעיון שלו היה מהפכני. באותה תקופה ניסו לבנות טלוויזיה באמצעות מערכות מכניות עם דיסקים מסתובבים. אבל פאנסוורת' הבין שמערכת אלקטרונית תהיה מהירה ומדויקת יותר. כמה שנים אחר כך הוא עבר לפרנסיסקו והתחיל לבנות את המערכת שלו. בספטמבר 1927 הוא הצליח להפעיל את המכשיר שנקרא Image Dissector. זה היה המכשיר הראשון שהעביר תמונה בטלוויזיה באופן אלקטרוני אמיתי. התמונה הראשונה שהועברה הייתה פשוטה מאוד, קו ישר. אבל זו הייתה הוכחה שהרעיון עובד. מאוחר יותר הוא הצליח להעביר גם פנים אנושיות. באותה תקופה ממציא אחר בשם ג'ון לוג'י הציג מערכת טלוויזיה מכנית מוקדמת. אבל הטכנולוגיה האלקטרונית של פאנסוורת' היא זו שהפכה לבסיס לטלוויזיה המודרנית. חברת RCA ניסתה להשתלט על הפטנטים שלו. לאחר מאבק משפטי ארוך פאנסוורת' ניצח וקיבל פיצוי גדול. אבל למרות ההמצאה ששינתה את העולם, חייו האישיים היו קשים. הוא נפטר בשנת 1971. ובכל זאת הרעיון שעלה בראש של נער בשדה הפך לטכנולוגיה ששינתה את הדרך שבה העולם רואה מידע ותמונות. אם אהבתם את הסיפור, מוזמנים לעשות לייק, שיתוף ולהירשם לערוץ. לעוד סיפורים אמיתיים וקצרים על העולם, נתראה בסיפור הבא. העולם בדקה.